הרב שמואל, זכר צדיק לברכה, היה אדם מיוחד מתוך תורתו, הענווה שלו והמסירות שלו. גם כשנסע בתפקידים רשמיים וגם כשנסע בתפקידים לא רשמיים. זכה להיקבר, זה לא מקרה, בחלקת גדולי האומה, גדולי התורה, של מרן החידה ושל מרן הרב אליהו. כדרכם, כך הייתה דרכו. איש אמת, כל הזמן חושב איך ללמוד וללמד. איך לתת, איך להקריב. מסירות הנפש שלו על שיעורי תורה הייתה דבר נדיר ביותר. בתוך חוליו, בתוך הקשיים שלו. לא מוותר על דף יומי. נסעתי אליו יומיים לפני סוכות, הצדעתי לו. אמרתי לו, הרב שמואל, כמה הדור זקוק לך, למסירות שלך, והלוואי שנמשיך בדרכו. זכני לגדל בנים ובני בנים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים עבד. צריך לומר שהצוות באמת נדיר, בלי מחלוקות, בלי אינטריגיות, בלי מתחים. אף פעם במשך כל תקופת הכהונה שלי לא הרגשתי ולו בכחות השערה שמישהו חותר, שמישהו רוצה, שמישהו מקנה. באותה שנה, באותו מחזור שאנחנו מדברים עליו, מחזור ט', בסוף השנה הלכו 10 תלמידים בישיבת מרכז הרב בראש מורם. ואם אנחנו ניקח היום את בוגרי ישיבת מרכז הרב ואת בוגרי הר המור ונבדוק מי היום ראשי ישיבות בישיבות הסדר ורעמים וכהנה וכהנה, אנחנו נראה שיש מקום אדיר בישיבה התיכונית בשעלבים בגיבוש אותם מחזורים
בגיבוש אותם אישים שהם היום חלק מהמובילים בהנהגה של עם ישראל. דן כוכב שמי, זכיתי להיות תלמיד של הרב שמואל לפני 18 שנה. ולמעשה הוא התחיל לחנך אותי כשהייתי בכיתה ט', ואחר כך הוא נהיה ראש ישיבה יותר מאוחר. נקודה מיוחדת שאני זוכר ממנו זה המאור הפנים והעדינות. אני לא זוכר מעולם שהוא ירים קול על מישהו. הגישה שהוא ניגש לתלמיד, הדרך שהוא הגיע אליו, גם אם היה צריך לחנך אותו, להעמיד אותו על מקומו, הכל היה בדרכי נועם. אני זוכר שאני עצמי פעם עשיתי איזה מעשה קונדס, ודבר שלא כל כך היה אופייני לי, הוא בא ושוחח איתי שיחה קצרה, ובזה הסתיים העניין. אנחנו מברכים מרה על הסתלקותו של הרב שמואל, ואנחנו מתפללים שיהיו תלמידי חכמים בשיעור קומתו, שכל דרכיהם דרכי נועם, ומעבירים את התורה, תורת ארץ ישראל, אותה למד במרכז הרב, בנעימות ובגדלות, כמו שאנחנו זכינו. כוון אותי שאהיה כלי לשליחותך, ותן לי כוח לצעוד תמיד בדרכך, כשהלב כואב זה לא כי הוא נשבר, הוא רק נזכר בכל מה שעבר. והיום בישיבת שדרות אני מגשים את החלום הישן שלי, ללמוד תורה. תורה נטו, וגם ללמד תורה נטו. כוון אותי שיהיה כלי לשליחותך, תשקע אותי עד שתנבוט בי השמחה, תזכיר לי שוב שהכאב שבתוכי הוא רק מפני שלא מצאתי את דרכי אל ישותך שחבויה בתוך לי. מה שהכרתי את הרב שמואל היה יהודי תמיד חכם, מאיר פנים, זה כולם אומרים עליו. כשנכנסתי ישב בשדרות, ישר שאל מי אתה, איפה אתה לומד, מתעניין, הכל בתוך אהבה ושמחה.
שפתיי תפתח ופי אגיד תהילתך